שלום לכם, תודה שאתם איתנו, אנחנו בתוכנית הכלכלית. אני רוצה לדבר איתכם היום על שר הכלכלה אמיר פרץ, שצייץ אתמול בטוויטר, ואני מצטט, החלטת שר האוצר לאשר יבוא חמאה גורף, ללא פיקוח מחירים מוסכם ואחיד, תגרום בהכרח לפגיעה בתעשייה המקומית ולעליית מחירי החמאה בישראל. עזבו את זה שאיסור על יבוא פוגע בתעשייה וגורם לה להיות מסובבת ובזבזנית, ואז המחירים מרקיעים שחקים, ויבוא גורם לה להתייעל להיות טובה יותר ולהקצות את המשאבים למקומות בהם יש לנו יתרונות יחסים. אבל להגיד שיבוא חמאה, כלומר תחרות, יגרום לעליית מחירי החמאה, זה שר הכלכלה שלנו, שעדיין רוצה במדינת ישראל פיקוח על המחירים, שנחזור לקומוניזם הישן והטוב, כמו בסין, צפון קוריאה, שם הרי יש פיקוח. תגידו, השתגענו? אגב, לא במקרה, זה אותו אדם שנלחם ביבוא המלט, ולא סיפר לכם, וגם התקשורת, אגב, לא חוץ מאיתנו, שסמנכ"ל מונופול המלט שיהנה מכך, על חשבון מחירי הדירות שלכם, הוא פעיל מפלגת העבודה שתמך בפריימריז בפרץ. השחיתות של מפאי הישנה והטובה. כמה כיף להיזכר, אה? קודם כל, תודה לאל שראש הממשלה מונע מהאדם ההזוי הזה ליישם את משנתו ולהרוס את הכלכלה. פרץ בינינו גם לא כל כך חשוב ומשפיע, אבל חשוב שתבינו את המדיניות הכלכלית של השמאל, כי יש עתיד וכחול לבן אומרים את מה שאתם רוצים לשמוע וכותבים במצע שלהם את מה שאתם רוצים לקרוא, זה פייק. המצע של מפלגת העבודה זה מה שיהיה באמת אם השמאל יחזור חלילה לשלטון. ובמצע של מפלגת העבודה כתוב למשל שהמדינה תבנה 200,000 דירות ותזכיר אותן. המדינה תבנה, המדינה תהיה הבעלים, סין וצפון קוריאה, אמרנו? המשמעות היא חיסול שוק הבנייה הפרטי וקר עצום לשחיתויות, מקורביזם וכל מה שאתם לא רוצים שיחזור. התקשורת איתן, גם מערכת החוק ובגץ. איש לא יעצור אותם, רק אתם תוכלו למנוע מהם לחזור לשלטון ולהרוס את כל מה שנבנה פה. זהו. ואנחנו עם שני רואים, עוד מעט נהיה עם רועי כהן, יושב ראש אלה ולשכת העצמאים בישראל, ואני גם רוצה שתתייחס למה שאמרתי, כי אני בטוח שיש לך מה להגיד על תוצרת ישראל והכל, וגם לי, אנחנו נדבר על זה. ואנחנו נתחיל עם רועי וולף, דוקטורנט בבר אילן. ציפינו ממך כבר להיות דוקטור, אבל אתה עדיין לא. גם אני מצטה עדיין לא. שרשמית נעתי. ותשמע, אני רוצה לדבר איתך קצת על, אתה יודע, כל ההשוואות שעושים בין ישראל לעולם. האם הכלכלה שלנו יותר טובה, פחות טובה? אני טוען שהיא יותר טובה. קרן המטבע אומרת שהיא יותר טובה. קרן וקסנר לא, אבל קרן המטבע כן. וגם בנק ישראל אומר שהיא יותר טובה מהעולם. אבל אתה מביא לי נתון מדהים היום. נכון. אביגדור ליברמן אומר בכנסת מה? הוא אומר בכנסת שאף מדינה בעצם, חוץ מדינת ישראל, לא אישרו תקציב, את תקציב 2020. בעצם יש רק שתי מדינות שאישרו את זה, מתוך ה-OECD, רק הונגריה וסלובניה. יש 21 מדינות שבעצם התקציב הגיע לפרלמנט, אבל הוא לא אושר עדיין רשמית, ויש עוד 9 מדינות שימצאות בערך במצב כמו שלנו. ועוד שתי מדינות כמו אוסטרליה וניוזילנד, שזה לא קשור. 2020, אני מדבר על 2020 בלבד. תן לי לחזור רגע לצופים שאולי פספסו פה את הנקודה. אנחנו מדברים כל הזמן על זה שתקציב 2020. אין תקציב, אין תקציב, אין תקציב. רועי בא ומספר לנו, למרות שאביגדור ליברמן מה לא ולאמת, אמר בכנסת שאנחנו המדינה היחידה בלי תקציב ל-2020, אתה מספר לנו בעצם שיש רק שתי מדינות עם תקציב ל-2020. אנחנו מתוך ה-OECD כמובן. מתוך ה-OECD, כמובן. אנחנו משווים את עצמם ל-OECD, לא מדינות אחרות. כל שאר המדינות בלי תקציב, או שהם בדיונים, או שהם במצב דומה לשלנו. נכון. וואו. כן, זה נתון שהוא בעצם נתון מטורף. תראה, יש דברים טובים בכלכלה ויש דברים לא טובים בכלכלה. רגע, איך זה שאף אחד לא יודע את זה? אף אחד לא מדבר על זה. זה נושא שכאילו עבר, עוברים, אתה יודע, בכל הדברים שפחות מעניין את הציבור לשמוע, כאילו זה כאילו כביכול, פחות מעניין את הציבור לשמוע, זה עובר, אבל יש דברים שמדהימים. אז רגע, שנייה, עכשיו, אם אנחנו באמת בלי תקציב כמו רוב מדינות העולם, אז היום, בעצם לא היום, ה-S&P, שנתנו את התחזית, דירוג, וישרו אותה והכל, בעצם באים ואומרים, חבר'ה, אתם צריכים תקציב אחרת, תהיה בעיה. הלו, תגידו את זה לכל מדינות ה-OECD חוץ משתיים, למה רק לנו? אבל העניין של ה-S&P, שהם נתנו לנו את העניין הזה, הם בעצם גם אומרים, יש להם דברים שהם נתנו, והם אמרו שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים שנה הבאה לעבוד, לעשות קיצוצים, ולעשות קיצוץ, וגם לראות את המיסים. הסיכוי שהדבר הזה יקרה שנה הבאה, ושהמדינה תעשה קיצוץ, אחרי שכל כך הרבה יגדילו את ההוצאות, ולעשות גם העלאת מיסים, בשנה הבאה שאולי תהיה שנת בחירות, הוא סיכוי מאוד נמוך. לכן יש סיכוי באמת לא קטן, כולם ציפו שהפעם יקרה הורדה, אבל לא קרה, שבאמת פעם הבאה אכן תהיה הורדה של הדירוג של מדינת ישראל. אבל בוא אני אגיד לך משהו, תראה,
זה נכון שהדירוג הוא לא יחסי והולכים על כל מדינה בפני עצמה. אין פה דירוג יחסי, כי אין פה מישהו שהוא טריפל איי ומשווים מולו, נכון? אין. גם ארצות הברית שהיא טריפל איי, היא בסכנת הורדת דירוג. יפה. עכשיו, ברגע שדירוג הוא לא יחסי מצד אחד, אבל מצד שני, S&P באים ואומרים, רגע, אנחנו מתחשבים במשבר, הרי בינינו כל מדינות העולם היום, אם זה היה כל מדינה, היו בוחנים כל מדינה לבד, מזמן הדירוגים היו יורדים ל-BB ו-BBB ו-BBB וכל זה, ואולי למטה. זאת אומרת, כן מתחשבים במה שקורה בעולם, ו... אני לא רואה מדינות אחרות באות עכשיו ומעלות מיסים בעולם, והנה, כמו שאתה אומר, לכולם אין תקציב 2020. נכון, אבל עדיין S&P כאילו נתן לך את התחזית קדימה, הם באמת רואים בהחלט דבר של יציבות. הם מאיימים על כולם, כי אולי הם רוצים שזה יקרה. אבל יש דברים שקורים, שכמו שאומרים, כלכלה זה לא רק מספרים. יש דברים שקורים במדינה בינתיים, שהממשלה לדעתי מעודדת, היא מעודדת דבר שנקרא הון שחור, וגורמת לנו בעצם אנשים פחות לשלם. היום יש בסביבות 310 מיליארד שח בגלל המשבר שלא מדווח. הרבה אנשים גם דיווחו על זה לא מזמן בימים האחרונים, שהם הפסיקו פשוט לשלם מס. יש איזה תהליך שזה יכול לקרות ולהמשיך להתגלגל בשנה הבאה. אם הציבור, האנשים, העסקים, למשל, לא מקבלים את המענקים שלהם, אומרים, למה שאני כל השנים שילמתי מיסים? למה שאני עכשיו אשלם מיסים? אני אעשה כל דבר כדי לא לשלם מיסים. ולהשוואה בינלאומית... חוקי או לא חוקי? ברור שלא חוקי. לא חוקי. אבל בהשוואה בינלאומית בתחום הזה, אז אנחנו לא טובים, כי בארצות הברית, אם אתה מעלה מיסים, יש פה זה השפעה, יש פה זה השפעה של 22% מהתוצר על העלמת המיסים הזאת. בארצות הברית, למשל, יש השפעה של 7%. בשוויץ 7%. אבל אתה יודע למה יש גידול בעלמת מיסים? אני אגיד לך למה יש גידול בעלמת מיסים. כי אנשים, בעיקר, סליחה, תסלחו לי, בעיקר שמאל, אני רואה את זה, אני רואה אנשים בטוויטר, אני רואה אנשים בכל מיני מקומות, קוראים לאזרחים לא לשלם מס, קוראים לאזרחים להתמרד, חברי כנסת קוראים לאזרחים לא לשמור על החוק, לעבור על החוק, לעשות מה שהם רוצים, כי המדינה לא עוזרת להם. אז הנה, יש גידול בעון השחור. זה נכון, אבל יש פה גם שיתוף פעולה של האזרחים. זאת אומרת, האזרח היום לא מרגיש רע שהוא משתף פעולה עם הספר או הנהג מונית או האיש הקטן שבעצם הוא לא משלם מיסים. אולי אתה נשאר לכם מזומן. שזה בעיה, זה בעיה. אז יש פה איזושהי נורמה שהציבור מרגיש בסדר, אז המדינה לא עושה ככה. אבל בגלל מי הנורמה הזאת? הנורמה הזאת, אני אומר לך שהנורמה הזאת היא בגלל אנשי רק לא ביבי שהולכים נגד כל דבר, ואז הם באים ואומרים, הממשלה רעה אליכם, והממשלה לא נותנת לכם, ואל תשלמו מיסים. ואני רואה את כל האנשים האלה. אין פה איש ימין אחד שאומר את זה, לא ראיתי איש ימין, אולי יש, אני לא ראיתי איש ימין אחד שאומר, אל תשלמו מיסים, תעלימו מס, תעבדו בשחור. ראיתי מלא אנשי שמאל שאומרים את זה. זה נכון, רק אני מזכיר לך שאני כבר בתוכנית הקודמת שדיברנו על כך שהממשלה הבטיחה עשרות מיליארדים. נכון. ובעצם בסוף, בפועל, נותנת רק אולי חצי נתנה מזה. אז בא הציבור ואומר, הנה, אתם הבטחתם, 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 אז למה, אם אתם מבטיחים, למה שאני אתן לכם את זה? אז כאילו, יש פה גם אחריות ממשלתית לתחום הזה שנוצר, ומתחיל להיווצר של הון שחור שאנחנו לא יודעים איך נעמוד בו. יש לממשלה הרבה אחריות, אנחנו תכף נדבר עם רואי, אני מאוד מעריך את השתיקה שלך. אני בטוח שהוא יכול להרחיב על הדבר הזה, כמה נזקים האלה גורמים, כמה דברים האלה שאנשים פותחים חנויות בסתר ומנסים להעלים. לא, בוודאי, אבל תראה, אני רוצה לדבר איתך רגע על עוד נקודה, תראה. החלט והבטלה. תשמע, אני השבוע הייתה לי איזה הערה בעקבות, יהיה לנו פה עוד מעט רעיון עם מנכ״ל ערן, עזרה נפשית וזה, ודיברתי איתו השבוע, והייתה לי איזה, לא יודע, הערה כזאת. אני עד היום, עד אתמול שלשום, הייתי מאלה שמבקרים את הממשלה ואומרים שהחלט והבטלה עד יוני 2021 גורמים לאנשים לא לצאת לעבוד, והיו פה אייטמים על זה, ואנשים... נכון. ועסקים מתקשים לגייס עובדים והכל. ואז אני אומר לעצמי, רגע, מה האלטרנטיבה? אם לא היו עושים את זה, אז יותר אנשים היו מחפשים עבודה עכשיו. מצד שני, פחות אנשים היו מקבלים, פחות מובטלים אמיתיים ובחלט, היו מקבלים כסף. ואז מה היה קורה? הרבה יותר אנשים, הרבה יותר ניסיונות התאבדות. הרבה יותר אנשים במצוקה כלכלית. אז אני אומר לעצמי, יכול להיות, בייחוד לאור מה שבנק ישראל אומר, ומה שקרן המטבע אומרת, ומה ש-S&P אומרים, כולם אומרים שאנחנו בסדר, וכולם אומרים שאנחנו יותר טובים מהעולם, אז אולי באמת הקטע הזה של לתת כסף לאנשים, היתרון של זה בלהציל את אלה שבאמת זקוקים לכסף הזה כהצלה, גדול מחיסרון של אנשים שפחות מחפשים עבודה עכשיו. תראה, אבל אפשר אולי, גם את האנשים שלא עובדים, כבר אתה משלם את הכסף הזה, לעבוד ביחד עם המעסיקים, למצוא אנשים שימשיכו, כן, כי הרגע שאתה מייצר אבטלה כרונית, הרי הכסף הזה בכל מקרה יוצא, ואני בטוח לדבר איתך על המעסיקים. אם המעסיקים האלה עשו, ועושים את זה במדינות אירופה,
תבואו לעבודה, לא תמיד יהיה לך 100% לעבוד כמו שאתה עבדת בפעמים האחרונות, אבל אתה תעבוד 50%, המשנה המשלמת, גם תייצר דברים, גם יהיו קצת הכנסות. אתה לא יכול להגיד לאנשים, עזוב, תשב בבית, תשב בבית. אתה חייב לייצר לאנשים, אתה לא יכול להרגיל אותם לשנה, שנה וחצי, ואז להגיד, אה, נגמר המגפה, יאללה, תחזרו ב-150 כמש. זה לא עובד ככה. אתה חייב להרגיל את האנשים למוסר עבודה. אם אתה מרגיל אותם למצב אחר, והכסף בכל מקרה יוצא. אז בואו ננסה לצלם אותו, ובואו ננסה להעלים את ההון השחור. כי מה שקורה עכשיו, אנשים לא הולכים לעבוד, באמת, אנשים מקבלים את הדמי אבטלה, ותאמין לי, הם עובדים בהון שחור ומקבלים ועושים את הכסף מאחורי, והממשלה פשוט לא מקבלת את הכסף הזה חזרה, וזה ישפיע קדימה. אני יודע מה יקרה שנה הבאה, אנחנו הולכים להעלים פה מס, ואנשים יגידו, פיירים משלם משלם מיסים. פשוט ככה זה יהיה. נכון. וחלק מהמלחמה בהון השחור, לדעתי, לעצור את כל מי שמסית אנשים לא לשלם מס. זה אין ספק. הוא עבריין. כל מי שאומר לאנשים לא לשלם מס, הוא עבריין. תעצרו אותו. והוא עבריין והוא פוגע בכולם. לדעתי. זה לא שאתה עושה קומבינה קטנה, אתה בעצם פוגע במכלול של כולנו. רועי וולף, דוקטורן בר אילן, כלכלן, תודה רבה לך, תישאר איתנו עוד קצת, בואו נשמע את... נעבור לרועי כהן, ידידנו, יושב ראש לשכת עצמאים. קודם כל, מה אתה אומר על מה שדיברתי, אם אתה זוכר בכלל מה דיברתי בהתחלה, על כל הנושא הזה של... קודם כל, ערב טוב, ארז, שמעתי את רועי, עם חלק מהדברים אני מסכים ועם חלק לא. אני חושב שהדיון על התקציב הוא דיון לא היה נכון בכלל, היה צריך להגיד שמדינת ישראל היא משנת 2018 בלי תקציב, כי התקציב שהוכן על 2019 הוא הוכן באוגוסט 2018. אנחנו, וגם צריך להגיד את הסיבה למה אין תקציב, זה לא בגלל שמתקיימים דיונים אמיתיים כמו שבפרלמנטים שם ב-OECD, שבאמת דנים איפה באמת צריך להשקיע את הכסף. לא בכולם דנים, בכל זאת אומרת שמדינות הם כמונו. עם כל הכבוד, הוא יגיד לך, אם הוא יגיד לך את האמת, הוא ידע מה קורה שם, למה כרגע, לא בגלל פוליטיקה. קודם כל, רואי תמיד אומר את האמת. לא בגלל פוליטיקה לא עובר התקציב, עובר שם דיונים אמיתיים על איפה להשקיע את הכסף, איפה צריך לתת, איפה לא, דיונים שהם מושקעים, לא בגלל פוליטיקה. פה התקציב הפך להיות כלי ניגוח פוליטי, הוא לא מתקדם אך ורק בגלל שהוא איזשהו חלון יציאה מאיזה הסכם כזה או אחר. צריך להגיד את האמת, אל תברח מהאמת ותנסה בצורה כזאת אחרת. עצם זה שתקציב זה פוגע בכל אזרח ואזרחית ששומע אותך עכשיו בטלוויזיה, זה פוגע בזה שאין תוכניות, זה פוגע בזה שהעמותות, כל העולם השלישי, כל המגזר השלישי נפגע, זה פוגע בזה שהמון המון אנשים נופלים בין הכיסאות. אז צריך להגיד את האמת. בוא נגיד את האמת, בוא נדבר על זה. לגבי שר הכלכלה, אני לא נכנס לעניין הזה של, עם העניין של החמאה, אני לא מבין בזה כל כך, ולכן, אבל שר הכלכלה, הוא רוצה ייצור כחול לבן, והוא רוצה שבצורה כזאת או אחרת, הכסף שלנו יישאר במדינה שלנו. אנחנו אתמול עשינו שדולה שהוא השתתף בה, מי שהוביל את השדולה זה חבר הכנסת עודד פורר, יחד עם חבר הכנסת פינדרוס, יחד עם חברת הכנסת אוסנת מר, ויחד עם רן בן ברק. כל הארבעה, מכל הקשת הפוליטית, באו ואמרו שלא יכול להיות שכסף שישראלי יוצא כרגע לסבסד חברות בסין. תגיד לי למה פטור ממעם, וגם אין אכיפה, על $100, על $200, על $300, על $400, אף אחד לא אוכף את זה, ואנחנו עכשיו מסבסדים חברות בסין שהם כן שמים עלינו מכסים אם אנחנו רוצים להכניס את שם סחורה. מה קורה כאן? אני אענה לך, רגע, אני אענה לך, תקשיב, שני דברים. בואו, דיברנו על שני נושאים. לגבי התקציב, תשמע, עזוב רגע, בארץ נכון פוליטי, וזה יש פה בארץ הרבה... מה זה נכון? היה דיון אחד? יש פה בארץ, רואי, יש פה בארץ הרבה בעד הממשלה הזאת, רואי. על תקציב? דיון אחד! רואי, היו הרבה דיונים. דיון אחד בממשלה היה על התקציב, כלום! רואי, רגע, תן גם לנו לדבר, שאני אתה רואה למה אמרתי לך שאני מתחיל איתו? אני רוצה לדאג בעובדות. בואי, אתה מתחיל לדבר, אתה לא מפסיק, תשמע. אבל אנחנו אוהבים אותך. תשמע. לגבי הכלכלה. קודם כל, אתה לא יכול לפתור את המדינות האחרות בזה שהן דנות על התקציב. הלו, אנחנו בנובמבר 2020, וגם להם אין תקציב. לשתי מדינות יש תקציב, לשתי מדינות יש תקציב, ואנחנו בנובמבר 2020. מה? מינואר עד נובמבר 2020 דנים, אז עזוב, אז בוא. אז זה לא רק אנחנו רואים. אבל בוא נעבור לכחול לבן. תראה, אני אסביר לך מה קורה בכחול לבן. לדעתי, אני קונה כחול לבן. אני קונה רק כחול לבן בסופר, באמת. ואני גם, שבוע שעבר היה לנו אייטם החקלאות. אני יודע, שמייצרת סבונים כאלה ואחרים כחול לבן. נכון, בשבוע שעבר היה לנו אייטם על חקלאות, ואני אמרתי שאני רוצה לדעת איזה חקלאות ישראלית ואיזה זרה, כי אני רוצה לקנות ישראלי. אבל אני רוצה שזאת תהיה בחירה שלי, ולמה?
ברגע שאתה אוסר על יבוא, או אתה מעלה מכסים על חמאה, שיהיה מחסור בחמאה בארץ כמו שהיה, וכל הדברים האלה, אתה גורם לתוצרת הישראלית, שנייה. אתה גורם לתוצרת הישראלית להיות יותר יקרה, והמסכנים שאין להם כסף צריכים לקנות יותר יקר בגלל זה. תביא מחול ותחנך את האוכלוסייה הישראלית ותגיד להם, תעדיפו כחול לבן מרצונכם. ואז אתה מייעל את התעשייה הישראלית ואתה מאפשר יבוא. אני רוצה תחרות הוגנת. כמו שיש כרגע פטור ממע"מ לאותו יצרן מסין, תן את אותו פטור גם לאותו כרגע יצרן ישראלי שרוצה באונליין שלו, בחנות אונליין שלו, למכור בדיוק באותו פטור ממע"מ. אין שום סיבה אחרת. למה הוא בצורה כזאת אחרת מופלה לרעה? ולעומת זאת, אנשים, הכסף שלנו, אתה יודע כמה כסף בנובמבר הזה הולך למדינת ישראל להפסיד? 340 מיליון שקל על מע"מ. ב-2 מיליארד שקל הולכים לקנות בחברות מסין. המדינת ישראל בכלל לא בודקת באיזה גודל המשלוח, האם זה 100 דולר, 200 דולר או 300 דולר. היא פשוט ויתרה על הכסף הזה. ולעומת זאת, הכסף הזה, אתה יודע מה יכל לעשות כאן לאותם כרגע יצרני אופנה, לאותם חנויות אופנה, לאותם חנויות הנהלה, לאותם מוצרי תינוקות, למוצרי כתיבה, לחנויות צעצועים, כל אלה שקרסו בעקבות מה שקרה בסגר, היית יכול לתת להם עזרה, והיית יכול לתת להם שיהיה צריכה אצלהם, ושיהיה להם באמת איזשהו טוב, בוא נגיד את זה ככה, שהממשלה רואה אותם, שהממשלה מתייחסת אליהם. אוקיי, תשמע, קודם כל, אני, בסך הכל המטרה שלנו היא אותה מטרה, אבל שוב, אני אומר לך, אם אתה רוצה תנאים שווים, אני איתך לגמרי. זה מה שאני מבקש. תנאים שווים, אני איתך לגמרי. אני לא מבקש... אני איתך לגמרי. אבל אם אנחנו סוגרים פה את המשק, כמו ששר הכלכלה, החבר שלך רוצה, אז אנחנו חוזרים לסין ודרום קוריאה, וצפון קוריאה, ויהיו פה מוצרים מאפנים ויקרים, ועניים לא יוכלו לקנות אוכל כי הוא יהיה יקר, כי אין תחרות, וכשאין תחרות אז הכל נהיה מסואב, והכל נהיה יקר, והכל נהיה עלוב. אז אני בעד תחרות. כולם, יהיה שוויון, כולם יהיו עניים, יהיה פה שוויון. שלא ישתמע אחרת, אני בעד תחרות, תחרות הוגנת, תחרות שווה, תחרות שמאפשרת באמת לייצור כחול לבן להתמודד מול כל יבואן כזה או אחר, שתאפשר לו באמת להמשיך להשיג. במדינה עם מיליון מובטלים, אין מה לעשות. אתה צריך להבין שאתה צריך להעדיף רכש מקומי, אתה צריך להעדיף משהו כחול לבן. אגב, לא אנחנו נמצאנו את זה. בכל מדינות העולם הוא יגיד לך, או דוקטורנט, הוא יגיד לך מה קורה בארצות הברית, מה קורה בבריטניה, מה קורה באוסטרליה, מה קורה בגרמניה. הוא יודע הכל. אבל תגיד לך, שם בודדים רכש מקומי, הרכש הציבורי הולך רק לחברות מקומיות. רואי, וכלכלת המאקרו שלנו יותר טובה מגרמניה ויותר טובה מאיטליה ויותר טובה, הרבה יותר טובה מספרד ויותר טובה מארצות הברית. בארצות הברית היחס חוב תוצר עלה למעלה מ-100%. והפסידה יותר, הגירעון היה יותר גבוה. אנחנו 74%. יותר גבוה הגירעון ברבעון השני. היינו 60%. והתמיכה שלנו הייתה יותר גבוהה ברבעון השלישי. נכנסנו למשבר הזה עם 60%. תקשיב טוב. ואנחנו עכשיו 74%. יפה. יש לנו יחס חוב תוצר בין הטובים בעולם. יפה, תודה רבה. ואני אומר לך עוד משהו. גם קרן המטבע אומרת את זה, גם S&P אומרים את זה, גם בנק ישראל שהוא הגוף בעיניי הכי מקצועי בישראל אומר את זה, ופרופסור אמיר ירון שהוא האדם הכי מקצועי בישראל אומר את זה. אז למה אנחנו עדיין עם החור בגרוש לעצמאים ולא יודעים לתת להם אפילו ימי בידוד? למה? אנחנו לא מושלמים. אתה אומר כל כך על הכלכלה הזאת. אנחנו לא מושלמים. למה החור בגרוש? למה לא יודעים לתת ימי בידוד לעצמאים? למה לא יודעים לתת מענקים? למה שולחים אותם? למה שולחים אותם מפות אל הכיסאות? למה אנשים כרגע ברגעים אלה רק אלה של יותר מ-40% יקבלו את אותו מענק? אני אגיד לך למה. למה? למה אנשים שסגרו להם לא יודעים לתת להם פיצוי על המלאים, לא יודעים לתת להם פיצוי על השכירויות? איפה היינו 4 חודשים מהסגר הקודם? אני אגיד לך למה. מה, לא ידעו למצוא את הפתרון הזה לשכירויות? למה דופקים עליהם על האנשים עדיין ורוצים מהם את הכסף על השכירויות, למרות שהעסק שלהם היה סגור? למה? אני שואל אותך. אם אנחנו באמת מדינה עם כלכלה כל כך טובה והכל, אז איפה הכסף הזה? למה הוא לא יורד לשטח לאנשים שכרגע משווים לעזרה, שכרגע הצ'קים שלהם חוזרים? אתה יודע שוועדת החוקה... לא, אני אגיד לך את הכל. למה ועדת החוקה לא מעריכה את אותו הסדר על צ'קים חוזרים עד ה-30 לנובמבר? למה היא משאירה את האנשים כרגע שהעסקים שלהם סגורים להתמודד עם צ'קים חוזרים? למה? אוי, קודם כל, אז בוא אני אסביר לך. קודם כל, הממשלה עשתה המון, אולי לא מספיק, אבל המון. עכשיו,
את המשכנתאות דחו עד סוף שנה, יש עכשיו דיונים של נגיד בנק ישראל וראש הממשלה ושר האוצר לדחות את המשכנתאות לעוד שנה, שנה וחצי, כמובן בהתאם להתקדמות של ה... זה לא בחינם, זה לא מתנה שהבנק נותן. בסדר, אבל זה גם בלי עמלות ובלי זה, זה עם הריביות, מה לעשות? זה ברור, זה לא מתנה. הממשלה עשתה המון והממשלה אולי לא עשתה מספיק, אולי לא עשתה מושלם, אבל רגע, רגע. הממשלה נתפסה עם הפסיים בלי קרן פיצוי. אז למה מדינות אחרות יותר גרועות מאיתנו? למה? למה הן יותר גרועות מאיתנו? אני לא מסכים איתך שהן יותר גרועות. בגרמניה... כולם אומרים את זה, אל תסכים איתי. בגרמניה אתה מקליט את ה... תסכים עם בנק ישראל, תסכים עם קרן המטבע הבינלאומית. מוכנסים ישר לחשבון הבנק שלך, אם אתה עצמאי, כדי שיהיה לך רווחה כלכלית, ושיהיה לך ביטחון, ושיהיה לך רשת ביטחון. יש לי שאלה. כאן הרשת ביטחון של העצמאים היא אפס. אפס אחד גדול. אוקיי, פרופסור אמיר ירון, נגיד בנק ישראל, פרופסור מוורטון, פנסילבניה, חבר האקדמיה של הפד בפילדלפיה, ויש לו מיליון תארים. הוא ביביסט? שהוא אומר שאנחנו הכי טובים. S&P, ביביסטים? קרן המטבע הבינלאומית, ביביסטים? אני אביא אותו לפגוש את שלומי. הם כולם אומרים שאנחנו הכי טובים. המוכר החנות אופנה מחולון, שיגיד לו שזה עם 200 ומשהו אלף שקל מלאי שהוא חייב. אני אביא אותו לראות. כן, אנחנו צריכים לעבור לפרסום. משפט אחרון, רואי, באמת. אולי לא עושים הכל, אולי לא הכל מושלם, והכלכלה זה עניין מסובך, וכל פעם שאתה נוגע במשהו אחד, משהו אחר, הוא מתפרק, ככה הכלכלה בנויה, זה לא, כמו שאמיר פרץ אולי רואים אותנו כבעיה ולא כפתרון. אבל, לא, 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 הגדולה. אבל אני אגיד לך משהו, גם אנחנו, החברה, צריכה להיות הרבה יותר סולידרית, ולעזור אחד לשני, וגם הממשלה צריכה. רועי, אתה נשאר איתנו לאייטם הבא, גם רועי וולף, תודה רבה לך. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, ואנחנו עם פרופסור חיים ביטרמן, המנהל המדעי של המכון הלאומי לחקר מדיניות בריאות. ערב טוב, פרופסור ביטרמן. ערב טוב לך ולכל הצופים. אתה בא עם בעצם איזשהו מתווה להפעלת הקניונים, מתווה שיוכל לאפשר לחנויות לפעול, ולקונים לשמור על בריאות. ספר לנו בקווים כלליים על מה אנחנו מדברים. בקיצור נמרץ, אני התבקשתי על ידי הנהלת הקניונים לעזור להם בבניית מתווה בטוח למניעת זיהומים בקורונה וירוס. המתווה כולל שני רכיבים. אחד, הרכיב של החנויות שמצאות בקניון, והרכיב השני מטפל בהבדל היחיד בין קניון לבין חנות ברחוב, שזה החלל הציבורי שלו. לגבי החנויות, אנחנו נוכל לקצר, ואני אגיד שהמתווה העיקרי היא דבקות בהנחיות התו הסגול. רכיבי התו הסגול מוכרים לכולנו, לכל אזרח ולכל אחד מהמאזינים, ובכל זאת יש קושי לכפות אותם ולאכוף אותם. הקניונים הבטיחו והם מתקבלים להפעיל רשת של פקחים, הדוקה בתוך הקניון כדי שכל חנות נפעל בהתאם לכללים, מכל הרכיבים הידועים, משמירת מרחק, מסכות וצפיפות, כמה אנשים למטר מרובע וכן הלאה, ואני לא רוצה להכביר מילים על הקטע הזה כותי ברור. הרכיב השני בקניונים הוא הרכיב של המרחב הציבורי, והוא קצת פחות ברור. במרחב הציבורי קודם כל יש שום עניין של התקהלות, עניין של מסכות, עניין של העברה טיפתית, וכן הלאה וכן הלאה, והקניונים במסגרת הרצון העז שלהם לפתוח את עצמם במתווה בטוח, ישקיעו הרבה בפיקוח על המרחב הציבורי. הרכיב האחרון והייחודי הוא, נובע מהעובדה שלימדו אותנו שייתכן בחלק מהעברת הווירוס נובע מטיפות שנמצאות קטנות מיקרוסקופיות אירוסוליות, זה נקרא, שנמצאים בחלל הפתוח של חללים סגורים. כן. מתוך החשש הזה שקיימים עוד חלקיקים שהם לא רק הטיפות שיוצאות מהפה שלנו, אלא גם נמצאות בחלל האוויר, הקניונים מקבלים על עצמם מתווה של עברו הרבה יותר מסיבי, החלפת אוויר לעתים הרבה יותר קרובות, באופן שכל בעל מקצוע שמכיר בנו את הנושא, יסכים שהחלפת האוויר הופכת את האוויר בחלל הציבורי למשהו שלא שונה באורח משמעותי מאוויר חיצוני, בקניון פתוח או בחנות רחוב. כל זה ביחד מוביל את הקניון למצב שרמת הבטיחות בו לא נופלת ואף עולה על חנות קטנה ברחוב שאין לה את האמצעים לבצע פיקוח אמיתי ומתמשך. כן. אז אלה עקרונות.
ואתה הגשת בעצם את המתווה הזה לקבינט הקורונה, למשרד הבריאות, לראש שירותי בריאות, נכון? ולבחירים נוספים, מה? המתווה הזה הוגש על הקניונים, על ידי הקניונים למשרד הבריאות. משרד הבריאות, גורמים בכירים עיינו בו, ואמרו, הודיעו לי לפחות שהנושא בעבודה. הנושא בוועדה. ואתה צוחק. בעבודה, בעבודה. בעבודה, הבנתי. אוקיי, טוב. אז אנחנו נעקוב ונקווה שבאמת יקבלו את זה, כי זה נשמע לי מאוד הגיוני. אוקיי? אני אחסיף עוד משפט אחד ברשותך. כן. המשפט הוא שבעצם מה שקרה היום, עד היום או עד אתמול, שלקחנו 100% מהמסחר שקיים, זה לא המסחר המלא, אבל 100% מהקיים, ושמנו אותו על כ-15% מהחנויות במשק. מטבע הדברים זה יצר צפיפות איומה. להפך, צריך לרווח את זה, שפחות אנשים יבואו לכל מקום. זה נכון. ואז קל יותר לשמור. זה נכון, על זה כולנו מסכימים. פרופסור חיים ביטרמן, דברים משמעותיים, חכמים אני חושב, מקווה שיקבלו אותם. המנהל המדעי של המכון הלאומי לחקר מדיניות בריאות. תודה רבה לך. תודה לכם. רואי, מה אתה אומר? יש מתווה לפתיחת הקניונים, אתה תצטרף אליו אולי בלחץ על הממשלה? אני אצטרף לדבר אחד, ברגעים אלה 13,000 חנויות בבתי עסק שסגורים, שמעסיקים 350,000 איש, יש לנו חובה מוסרית, לנו זה לממשלת ישראל, לכנסת ישראל, לנסות להפוך כל אבן כדי שהעסקים האלה יחזרו לעבוד. כי כרגע יש להם מלאים, כרגע יש להם להתמודד עם הסחירויות, שלחו אותם לריב עם הסוחרים שלהם, שלחו אותם להתמודד עם כל הצ'קים שלהם, עם כל ההוצאות, עם אפס הכנסות. לכן, כל פתרון... אני אתחל לגמרי, אבל אתה יודע, יש גם קורונה, וברגע שתחלו העלה, זה בעייתי. כל פתרון שמאפשר להם לפתוח את העסק, ולעבוד, ולהתפרנס בכבוד, כאשר הביאו לכאן פרופסור גמזו, שהוא הפרויקטור, הוא קבע, איפה שירוק פותחים, איפה שאדום מבחינתי, ממשל צבאי. ככה צריך לנהוג, ככה קורה בכל העולם. בסופו של דבר, האכיפה, בגלל איזה חתונה עכשיו באיזה כפר, לא צריך להניש את כל העסקים קולקטיבי. מספיק עם זה. מדיניות הסגרים קשלה. אנחנו דורשים שיטפלו אכיפה, שיתנו פתרונות אמיתיים. לפי שיטת הרמזור. רועי כהן, על זה אני מסכים איתך למשל. אתה רואה, יש דברים שאנחנו מסכימים, הגענו אנחנו מסכימים. אנחנו נסכים עוד על הרבה דברים, כן. רועי כהן, יושב ראש אליו לשכת עצמאים בישראל, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. שלום לכם, חזרנו, ואנחנו מתחילים עם עולם הנדלן, ואנחנו נתחיל עם חזי בינה, מנכ״ל בינה נדלן, נכון? נכון. אפשר להוריד את המסכה? בהחלט. אהלן חזי. שלום שלום. תשמע, אני פתאום מקבל נתונים מאוד מעניינים על עולם הבנייה. בוא נתחיל מהנתון הראשון. מחירי הדיור בתקופת הקורונה ירדו. אמנם ב-1.2% בממוצע, אבל בניגוד למה שכולם אומרים, אנחנו רואים ירדה במחירי הדיור. אנחנו נמצאים בשיא המשבר. והבעיה היא לא המשבר עצמו, המשבר עצמו כולנו מקווים שיסתיים בקרוב. השאלה היא מה יקרה יום לאחר מכן. ולצערנו הרב, אנחנו יודעים מה-20 שנה האחרונות, שלאחר משברי נדלן, מחירי הדירות עלו. וזו סיטואציה לא רצויה שאנחנו גם כיזמים שמוסרים דירות, וגם כרשויות שצריכות לדאוג לקורת גג לדיירים, לתושבים שלהם, לא רוצים. זו סיטואציה שלא רצויה. אוקיי, אבל תשמע, כרגע, אתה יודע, גם אמרו שהמחירים יעלו עכשיו, ועדיין הם יורדים, ואתה יודע, יש פה באמת, המשבר הזה הוא שונה. הוא שונה בגלל שיש פה שינוי של דפוסי התנהגות. יש פה אולי בענייני משרדים חדשים, אתה יודע, ריקים, שלא ימולאו, ושאולי יעשו הסבה לנדלן. יש פה אנשים שחוזרים, עוזבים את הדירות שלהם וחוזרים הביתה להורים. יש פה זוגות צעירים שכבר לא יודעים אם הם ישלמו את המשכנתא, אז יש פה משכנתאות שדוחים אותם, ועכשיו מדברים על זה שידחו אותם לעוד שנה וחצי, כי לאנשים אין כסף לשלם. נכון. הבעיות והמשבר הוא אמיתי. אנחנו נמצאים במשבר אמיתי, אנחנו רואים את זה, ואיפה שהמשבר יכול לבוא לידי ביטוי. המשבר בא לידי ביטוי במשרדים, המשבר בא לידי ביטוי במסחר. אנחנו רואים שם ירידה, אנחנו רואים התמתנות, אי אפשר להזכיר, אי אפשר למכור, זה נכון. איפה קשה לראות את המשבר? במגורים. המגורים לא מתרסקים, זה לא שאי אפשר להזכיר דירות, כיוון שהמוצר התחליפי למגורים הוא מגורים גם. גם בן אדם שלא יכול להרשות לעצמו לגור איפה שהוא גר, הוא הולך וסוחר דירה אחרת. לצערנו, כשזה חשוב להבין, מוצר תחליפי למגורים זה מגורים אחרים. יש נישה מאוד קטנה של סטודנטים, שכרגע הם לומדים בזום, שיכולים במקום לשכור דירה, לחזור להורים, אבל לרוב המוחלט של תושבי מדינת ישראל,
אין את האלטרנטיבה הזאת, ולכן מחירי הדירות יושפעו מזה שלא היה תכנון נורמלי בכמעט שנה האחרונה, ואנחנו נראה, כרגע אנחנו בונים על טבעות והיתרים שניתנו בעבר, כשעוד היה ניהול תקין של רשויות המדינה, כרגע אנחנו נמצאים בסיטואציה מאוד קשה, שבעוד שנה ושנתיים, מחירי, מסירות הדירות שיהיו לציבור יהיו הרבה יותר נמוכות ממה שהיו בשנים שעברו, ואז אנחנו נרגיש את המשבר כמו שצריך. השאלה היא מה דאז אם המחירים לא ירדו עוד, ואני אגיד לך למה, תראה, אני שואל את השאלה הזאת הרבה פעמים בתקופה האחרונה, אנשים, האם אנחנו לא חיים בבועה? עוד מעט אנחנו נהיה פה עם מנכ״ל איראן, שכן יסביר לנו כמה אנחנו חיים פה בבועה. אבל הרבה פעמים, אתה יודע, אנחנו מדברים על כלכלה, מדברים על המקרו, מדברים על מחירי הדיור. מה שאתה אומר, הפתרון של דיור הוא דיור אחר, ואולי זה מה שאנחנו רואים בסביבה שלנו, אבל בחיים עצמם, הפתרון לדיור, הרבה פעמים זה ההורים, הרבה פעמים זה, לא יודע, משפחות ביחד, הרבה פעמים זה דברים כאלה, ולא דיור אחר, ואז מתפנות דירות, כי לאנשים באמת קשה. לצערנו, אפשר, הגמישות הזאת היא גמישות שקיימת במשרדים, אפילו במסחר. בן אדם יכול לעבוד מהבית, אבל ביתו של אדם הוא מבצרו, והדבר הראשון שהבן אדם דואג זה שיהיה לו קורת גג לראשו, ואז שאר הדברים. בן אדם חייב דירה, גם אם המקרר שלו יהיה ריק לצערנו, ואנחנו רואים משפחות כאלה. הסיטואציה הזאת היא לא רצויה, שמחירי הדירות עולים, אף אחד לא אוהב את זה, לאף אחד זה לא עוזר יותר מדי, גם לא לבעלי הנכסים עצמם, גם בן אדם שיש לו דירה, והוא יושב בה והוא נהנה מעליית ערך הדירה, גם לא יש לו 3-4 ילדים, שהוא צריך לרכוש להם דירות בסופו של דבר, או לאפשר להם מגורים בסופו של דבר, או לעזור להם לזכור כסטודנטים, זה לא יעזור. העלייה המתונה זה שפוי, בהתאם לאינפלציה, בהתאם לרמת החיים, אבל לא יותר מזה, ואנחנו בהחלט חוזרים לבעיות שהיו ב-2015 ו-2008, 2007-2008. לאחר המשברים הללו אנחנו ראינו עליות מחירים. לאחר מע"מ שאפס שנמתח ונמתח, ואז הביקושים התפוצצו. אנחנו מכירים את זה, אנחנו חייבים לדאוג להיצע הדירות. מע"מ אפס, אתה מזכיר לי את לפיד ואז אני מחייך. תשמע, יש לי פה סקר של מכון גיאוקרטוגרפיה, שהתפרסם אגב מחר במוסף הנדלן של ישראל היום, ובסקר הזה שהגיע אלינו כבר עכשיו, יש משהו נורא מוזר, תשמע. עליות מחירים, בקריית אתא המחירים עלו בתקופה הזאת, בקורונה ב10%, בבת ים עלו ב5%, בירושלים עלו ב5%, מצד שני ברעננה ירדו ב9.5%, בהרצלי ירדו כמעט ב9%, בתל אביב ירדו בקרוב ל3%. זאת אומרת, יש פה עליות מחירים בערים מסוימות גבוהות, ירידות מחירים גבוהות בערים אחרות, דווקא בתל אביב שיש ירידת מחירים מעניינת של כמעט 3%, הפריפריה שמסביב לתל אביב, רמת גן, גבעתיים, רמת השרון וזה, עליות מחירים. יש שני מגזרים, שני פלחי שוק שנפגעים ישר במשברים ראשוניים. אחד זה דירות היוקרה שנמצאים בטופ של ה-10% הדירות העליונות, והדירות התחתונות שאנשים רכשו ב-200-300 אלף שקל בבאר שבע וזה. שני הדירות האלה, שני הפלחי דירות האלה נפגעים. הדירות יוקרה כי אנשים מעדיפים משהו יותר סולידי, או מעדיפים להמתין עם הכסף ולראות מה יקרה, והדירות הזולות יש להם לאן לרדת. זה לא שהבן אדם קנה ב-900 והוא חייב למכור ב-950 כי יש לו משכנתה. זה דירות שהוא קנה ב-300 והשוק העלה את זה, וכמו שהשוק העלה הוא יורד. באמצע יש 80% של דירות 3-4-5 חדרים במרכזי הערים, שבהם אנשים גרים. זה לא ספקולטיבי, זה משפחות ויש להם ילדים כן. ויש להם חתונות ושם הם גרים. אז לכן שמה הדירות לא יורדות, שמה הדירות, גם אם יש קטסטרופה ויש משבר, שמה זה מתמתנות. פה במדינת ישראל אנחנו רואים שגם במשבר הן עולות, אבל בדרך כלל הפלח הזה רק מתמתן. הדירות יוקרה, שאנחנו מכירים מתל אביב וממקומות אחרים, מרעננה ומקומות כאלה, אלה הם מקומות שנפגעים הדירות היקרות, וכמובן הפריפריה של תל אביב, שהיא עדיין במרכז, נהנית מהביקושים האלה, כי זה ביקושים שיוצאים החוצה לכיוון גבעתיים ורמת גן, שהם מהווים תחליף לתל אביב. אוקיי, מעניין. קודם כל, תודה רבה. חזי, בינה נדלן, תודה רבה. אנחנו עוברים אליך, מאיר. מאיר וידר, מוידר משכנתאות. קודם כל, אתה מסכים עם הניתוח של חזי? הניתוח של חזי... חזי, מסכה, אנחנו... תודה. הניתוח של חזי מראה בעצם את האופן שהוא רואה מהצד שלו. אני לפחות ב... אתה יכול לדבר חופשי עכשיו, הוא עם מסכה, הוא לא יענה. בצד של המשכנתאות אנחנו רואים דווקא רמת ביקושים מאוד מאוד קשיחה בתקופה האחרונה. הרבה מאוד אנשים שהיו בתקופת הקורונה, החל ממרץ ועד היום, הבינו שהם הולכים ככל הנראה להישאר עוד תקופה מסוימת בבית, ורוצים לעבור לדירות שהן גדולות יותר. דירות גדולות יותר, דירות גן, דירות עם, מרפסת, שזה לא פחות חשוב. ודווקא יש הרבה מאוד תחלופה, לפחות שאני רואה ברמת
גילאי בין 30 לגילאי 45, שדווקא מחליפים ומשדרגים את הבית מדירות קטנות של 2 עם 3 חדרים, לדירות של 4-5 חדרים עם מרפסת ועם גינה, משהו שדווקא הולך ומתגבר בתקופה האחרונה, בעיקר בחודשיים שלושה האחרונים, ואני מאמין שהנתונים שבעצם מפורסמים בכתבות כאלה או אחרות, או בפרסומים כאלה או אחרים בחדשות, זה נתונים שלוקחים סטטיסטיקות מסוימות, ולאו דווקא באות לידי ביטוי במציאות האמיתית שקורית בפועל, ולפעמים זה גם בא בדילי של מספר חודשים. אגב, זה מעניין, כי גם אתה מדבר על להרחיב את הדירה, אתה מדבר על גינה, כל הדברים האלה, מחירי החשמל הולכים לעלות ב10-20%, משהו כזה, בדצמבר, בגלל שמצד אחד עלויות ההובלה עלו, וזה מצד שני, אנשים קונים, הביקוש למוצרי חשמל עולה, אנשים נמצאים בבית, קונים מחשבים, קונים מקרר, קונים תנור, קונים מחליפים דברים. עוד מעט אתה תחזיר אותנו ככה לקרקע באיזו התרסקות כזאת, כי יש גם צד שני. אבל שוב, בעולם המשקעות, אנחנו פה בבועה, אין לי ספק, זאת אומרת, יש פה שני צדדים למטבע הזה, אבל בוא נחזור רגע לעולם המשקעות. קודם כל, יש פחד גדול מפני סוף דצמבר, אנשים צריכים לחזור לשלם את כל המשקעות שנדחו. לגמרי. אני מבין שיש עכשיו דיבור בין ראש הממשלה לנגיד בנק ישראל לדחייה של עוד שנה, שנה וחצי? נכון, גם נגיד בנק ישראל וגם ראש הממשלה בעצמו רוצים לאפשר בעצם לאוכלוסייה לדחות עוד את התשלומים מעבר לדחייה דצמבר. כבר מעכשיו, כבר בבנקים למשקעות בעצמם, מעבר למה שבנק ישראל רוצה לעשות ומעבר למה שראש הממשלה רוצה לעזור לתושבים, הבנקים בעצמם באים לקראת התושבים וכן עוזרים להם באופן דיגיטלי לגמרי ומאפשרים להם לדחות את התשלומים לכמה חודשים, למספר חודשים, 3 חודשים, 6 חודשים באופן דיגיטלי, בלי להגיע לסניף, בלי לעשות יותר מדי בירוקרטיה ופרוצדורה. ומאפשרים את הדחייה הזאת בשביל שאנשים שנמצאים בחל"ת יוכלו להמשיך לשלם את המשכנתא בהמשך, ושלא יהיו פיגורים ושלא יצטרכו להגיע למימושים של נכסים. כן, ובהמשך שהם יחזרו, הם יגלו שההחזר יותר גבוה, כי בינתיים הצטברה ריבית והצטברו דברים, וזה לא בחינם כמו שהם חשבו. אז פה באמת צריך לשים לב שבאמת אנחנו נמצאים ברמת ריביות גם מאוד מאוד נמוכה. ריבית בנק ישראל ממש נמצאת בתחתית של התחתית, אין כבר לאיפה לרדת מעבר לזה. וגם רמת הריביות, יש עוד 0.1%. עוד 0.1, זה ממש בטל ב-60 כשאנחנו כן, מדברים על משכנתה של, גם על משכנתה של 500 וגם על משכנתה של מיליון שקלים. עדיין אנחנו מדברים על מספרים שהם בטלים ב-60 לעומת מה שהיה לנו לפני מספר שנים. ומה טווח הריביות של המשכנתאות פחות או יותר? כיום הריביות במסלול הפריים נעות בסדר גודל של 1%, אז עד ריביות קבועות לא צמודות בין 2.5% ל-3.5%, שעדיין זה ריביות מאוד מאוד נמוכות היסטורית. וזה מאפשר לאנשים בסופו של דבר גם עכשיו לקחת יותר כסף מהבנקים למשכנתאות. ברגע שהריבית היא זולה, אפשר לקחת יותר כסף מהבנק, וזה מאפשר לאנשים לרכוש נכסים בשווי שהוא הרבה יותר גבוה, כי הם פורסים בעצם את המשכנתה לפריסה שהיא ארוכה יותר, וככה הם יכולים לקחת יותר כסף ולקנות בית שהוא שווה יותר. רק צריך לשים לב בנקודה הזאת, כי הרבה מאוד אנשים כן פורסים את המשכנתה שלהם לתקופה של 25-30 שנה, לתקופה מאוד מאוד ארוכה, אבל לא מסתכלים על הריבית. הפרמטר של הריבית, נכון, עכשיו היא ריבית נמוכה. אבל חשוב להסתכל ולבדוק שני צעדים קדימה, מה יקרה גם לריבית בהמשך. זוג צעיר שעכשיו רוכש את הדירה הראשונה שלו, ילדים בני 25, זוג צעיר בני 25-30 שקונה את הדירה הראשונה ופחות מבין בכלכלה ופחות מבין במה קורה מבחינת הבנקים, צריך לשים לב לנקודה הזאת שהריביות יכולות להשתנות מעבר לריבית של בנק ישראל, יכולות גם להשתנות בהתאם לשינויים באג"חים או שינוי של הריבית הממוצעת למשכנתאות שמפורסמת על ידי בנק ישראל, ויכולות להעלות את ההחזר בצורה מאוד מאוד משמעותית לטווח הארוך. ולכן, הנקודה העיקרית שאפשר לעשות היום ולצמצם את הנזקים מבחינת הדברים, זה בעצם לקחת יותר ריביות קבועות שהן מאוד מאוד זולות כיום, מאשר לקחת יותר ריביות משתנות שיכולות להשתנות לאורך התקופה. אוקיי, המלצה מעניינת. מגיעים אליך, אגב, אנשים בתקופה הזאת שרוצים לפרוס משכנתאות קצרות לתקופות יותר ארוכות כדי להקל על עצמם בהחזרים החודשיים? אז כן, מגיעים גם אנשים בתקופה הזאת שרוצים להאריך את התקופה, לקחת משכנתה עם החזר חודשי שהוא נמוך יותר, לפרוס מ-15 שנים לצורך הדוגמה לתקופה ארוכה יותר של 20-25-30 שנה. הרבה מאוד אנשים גם מגיעים לתוספת, להגדיל בעצם את המשכנתה בעקבות זה שאפשר לקחת גם עד 70% מימון בהלוואות לכל מטרה, תוספת בעצם על חשבון הבית הקיים, וזה מאפשר בעצם לאנשים לפרוס את כל ההלוואות ואת כל האשראים במקום שיהיה להם את כל התזרים מזומנים עם הרבה מאוד הלוואות בהרבה מאוד מקורות, לפרוס את הכל כן. ולאפשר בעצם תזרים מזומנים חיובי לתא המשפחתי. אם אני יוצא מפה עם איזה שתי המלצות שלך לציבור, אחת אולי המלצה שלי, קחו בחשבון שהלוואות גם צריך להחזיר. כאילו, אפשר לקחת יותר ויותר, אבל צריך להחזיר את זה.
ודבר שני, כמו שאתה אומר, ריבית קבועה ולא ריבית משתנה, כי כרגע הריבית מאוד מאוד נמוכה, מי שלקח משכנתה להרבה שנים, שווה לו לקחת עם ריבית קבועה ולא ריבית משתנה, ובעצם לקבע את ההטבה הזאת לאורך זמן, כי זה לא יישאר ככה כנראה. אז כמובן, צריך להסתכל כמו שני צעדים קדימה ולא רק לטווח הקצר, צריך להסתכל גם על המתכונת הזאת שבעצם אנחנו הולכים להחזיר את המשכנתה עכשיו תקופה ארוכה של 20-25 שנים, ושאנחנו נוכל לעמוד בזה לאורך זמן, ולא רק לטווח הקצר. ובנוסף לכל, יש גם הזדמנות פז עכשיו לכל מי שכן יש משכנתה בבעלותו, למחזר את המשכנתה ולהישאר עם ריביות מאוד מאוד נמוכות, ולחסור שם עשרות ומאות אלפי שקלים. מאיר וידר, מנכ"ל וידר משכנתאות, תודה רבה. תודה. ואנחנו עוברים אליך, דוד קורן, מנכ"ל ערן. ערב טוב, תודה. ערב טוב. תשמע, אנחנו בתוכנית הזאת מדברים על הכל. אתה יודע, אנחנו, הכלכלה שלנו מורכבת מרוכשי דירות, ודיברנו על מרינות ועל אומנות ועל דרי רחוב גם, ועכשיו אנחנו איתך מדברים על אותם אנשים שלוקחים את המצב הכלכלי הזה בעצם עד הקצה, נכון? תראה, אנחנו במידה רבה עם היד על הדופק, על הדופק הרגשי והמצוקה הנפשית של המדינה. אנחנו בכל יום, בימים האלה, נותנים מענה ללמעלה מ-1,000 איש, בכל יום. זה יותר מכפול מהיום לפני שנה, ואני יכול להגיד שאולי בחלק החיובי היינו כבר במקום יותר גבוה. בתחילת הסגר הראשון היינו על 1,500 פניות בכל יום. יו, זה מטורף. יש כוח אדם שעונה ל-1,500 פניות? אז הכוח אדם שלנו אלה מתנדבים, יש לנו 1,500 מתנדבים, ואנחנו בחצי שנה האחרונה בעצם לא גייסנו מתנדבים, כי כמו רבים מאיתנו, היה לנו ברור שזה יהיה חודש, אולי חודש וחצי, ונחזור לימים שאנחנו מכירים, וזה לא קרה. אז בעצם חיכינו, למעלה מחצי שנה חיכינו, ואמרנו, אנחנו לא יכולים לגייס מתנדבים, כי אנחנו לא יודעים איך עושים קורס שהוא קורס רגשי, והוא קורס שלומדים בו הרבה, אבל הוא גם קורס של אחד על אחד, ואנחנו לא יודעים לעשות אותו מרחוק. לא הייתה ברירה, כמו רבים מאיתנו, הגענו למסקנה שצריך לעשות אותו מרחוק, והתחלנו עכשיו, ממש בימים האחרונים, אנחנו במהלך של 17 קורסים בכל הארץ, וגם בצפון אמריקה, כי יש לנו גם מתנדבים בצפון אמריקה, שעונים לישראל, לא לשם. כן. כל הלקוחות שלנו פה, המתנדבים מצפון אמריקה, עוזרים לנו בשעות איך הלילה. איך אפשר להגיע לקורסים שלכם? דרך האינטרנט? דרך הרם? האתר. דרך האתר אנחנו מחפשים מתנדבים שהם אנשים לא צעירים מאוד, אנשים שכבר עברו משהו בחיים שלהם, אנשים שרוצים ויכולים ללמוד, אנשים שלא יהיו שיפוטיים, הם ילמדו אצלנו גם הקשבה, גם אמפתיה, לא להיות שיפוטיים, זה לא פשוט. זה לפעמים קורס לחיים בכלל, זה לא רק בדיוק. קורס לערן, זה קורס לחיים. זאת מתנה לחיים, בדיוק. כן, כמה זמן הקורס הזה? הקורס היום הוא בין 12-18 מפגשים, מפגש פעם בשבוע, אנחנו מנסים לצמצם את זה כי הצורך הוא כרגע מאוד מאוד קריטי, אבל זה קורס שהוא גם תהליך, אתה לא יכול להיכנס ולעשות כן. אותו, זה לא קורס נהיגה מונעת. כן. זה קורס שבאמת אתה צריך לבוא אליו פתוח ולהיות מוכן ללמוד, לשתף, להביא את עצמך, ובסוף הקורס הציפייה שלנו זה מכל מתנדב לתת בין 2-3 משמרות בכל חודש, משמרת היא 4 שעות, זה 4 שעות שהטלפון לא מספיק. בין 8-12 שעות בחודש, זה הכל. כן, זה 4 שעות שהטלפון לא מספיק לצלצל, אתה כל הזמן צריך להיות, וכל שיחה כזאת היא 20 דקות. תגיד, יש לי שאלה, אנחנו, אתה יודע, אפשר לדבר על זה שעות, אתה זיזת אותי באיזשהו דבר אחד שאמרת לי, אמרתי לך לפני השידור פה על עולם האומנות, שדיברנו עליו פה, ואתה אומר שמה, 7 אומנים התאבדו בתקופה האחרונה? כל העולם האומנות וההפקה והתרבות, זה אנשים עם קודם כל אנשים שקשה להם לבקש עזרה, אנשים שהיו רגילים להיות באומסים מטורפים ובאדרנלין מטורף, פתאום מנוע מחובה, הם יושבים בבית, לא מתפרנסים, לחלק גדול מהם יש גם מצוקה כלכלית אמיתית, והחלק הנפשי של כל הזהות שלהם השתנתה.
זה אנשים שפתאום לא מזהים את עצמם בראי. זאת אומרת, אני לא מכיר את הבן אדם שאני רואה בראי, אני הייתי רגיל לצאת ולהזיז הרים ולהרים הפקות. תגיד לי, שאלה, מה אתה אומר עכשיו? אנחנו במצב כלכלי קשה, וכמו שאמרתי, אנחנו רובנו חיים בבועה, אבל בכל זאת אנחנו נתקלים במקרים של אנשים שנמצאים על הסף, ולא תמיד אנחנו יודעים לזהות את זה. תן לנו, לנו, לי, לחזי, למיר, לאנשים בבית, שני טיפים, מה עושים, איך מזהים את האנשים האלה, איך נותנים להם את העזרה הראשונה, מה עושים איתם? אז יש כמה כללים מאוד מאוד, מאוד איך אומרים, כביכול פשוטים. אתה מזהה מישהו שאתה מכיר אותו, שאתה יודע מה הוא עשה ואתה רואה את השינוי שיש בו. אתה רואה אדם יותר קבוי, אתה רואה אדם יותר שקט, יותר מסתגר, תיגש אליו, שימה יד על הכתף, דבר איתי. אני רואה שעובר עליך משהו, אתה יכול לדבר איתי. או אפילו הייתי שם, או אני נמצא במקום שלך. היכולת לשתף היא נראית לאותו אדם בשלב מסוים כל כך קשה, ומה אתה יכול לעזור לי, וזה פשוט קסם לראות מה שקורה בשיחה של בגובה העיניים, איך אתה משחרר את אותו אדם, אתה לא תוסיף לו שקל, ואתה לא תשנה את המצב האובייקטיבי שלו בכלום, אבל אתה תעשה לו נס. וזה פשוט קסם מה שקורה בשיחות האלה, ולכל אותם אנשים שמתקשרים אלינו, מספר הוא 1201, צריך לדעת את זה, זה מסביב לשעון, גם בלילה, גם ביום, גם בשבת, גם בחג, נמצאים שם המתנדבים שלנו, ולפעמים כשתפוס, תנסו עוד פעם, העומס הוא גדול, זה פשוט קסם של, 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 של עזרה, ואנחנו תמיד מופתעים כמה שכביכול המתנדב אומר, אני לא עשיתי שום דבר. כן. והוא אמר לי כמה שהצלתי את החיים שלו. כן. פשוט מדהים. טוב. בא לי האמת לחבק אותך, אבל קורונה וזה, אז אנחנו 1-2-0-1. 1-2-0-1, ואפשר גם ללכת לקורס הזה, וזה קורס שהוא גם חשוב. בין 8 ל-12 שעות בחודש זה לא הרבה, וזה גם קורס לחיים. זהו, התחלנו עם כמה הכלכלה שלנו באמת טובה, והכלכלה שלנו, כלכלת המקרו חזקה, ואנחנו מהמדינות הטובות בעולם בכל ההתנהלות הכלכלית בתקופת הקורונה, ויש את רמת המקרו, ויש את רוכשי הדירות, ויש את רמת המיקרו, ויש את האנשים שצריך לשים לב אליהם, כי גם הם פה, וקשה להם. אנחנו סיימנו, נתראה.